שלום לכם. הראינו לכם כבר את החשיבות שיש לצמיג איכותי לבטיחות הנסיעה שלכם. אבל גם הצמיג האיכותי ביותר לא יתפקד כראוי אם לא ינופח בלחץ האוויר הנכון. צריך להבין, לחץ האוויר הוא זה שנותן לצמיג את החוזק המבני שלו. אם לא ננפח אותו בלחץ הנכון, הוא פשוט לא יתנהג כמו שהמהנדסים התכוונו. אבל קודם כל, מהו לחץ האוויר הנכון? לכל רכב יש לחץ אוויר שהוגדר לו על ידי היצרן. לחץ אוויר שאמור לשלב בצורה האופטימלית בין הדרישות השונות, צריכת דלק, נוחות והתנהגות, שכולם מושפעים מלחץ האוויר. נתון לחץ האוויר מופיע בספר הרכב, אבל גם אם הוא לא איתכם, בדרך כלל מופיע במדבקה על הרכב עצמו. לפעמים זה בתא הכפפות, לפעמים בפתח התדלוק, אבל המקום הנפוץ ביותר הוא בדלת הנהג. לפעמים זה מופיע על הדלת עצמה כאן, במקרים אחרים, במשקוף הדלת, כאן. שימו לב שבדרך כלל יש יותר מנתון לחץ אוויר אחד, בהתאם למשקל על הרכב, מידת הצמיג, ולפעמים גם הבדל בין הצמיגים הקדמיים לאחוריים. אפשר לבדוק לחץ אוויר בעמדות המילוי בתחנות הדלק, אבל מכיוון שחשוב לבדוק לחץ אוויר כאשר הצמיגים קרים, אנחנו ממליצים פשוט לקנות מד לחץ אוויר בעלות של כמה עשרות שקלים. חשוב, אסור לסמוך על מראה עיניים כדי לבדוק האם יש לנו מספיק אוויר. קשה מאוד לראות בעין אם חסרים 5 ואפילו 10 PSI. תמיד כדאי להשתמש במד לחץ. אפילו אם יש לכם ברכב מערכת לבדיקת לחץ אוויר, לא כדאי לסמוך עליה. לא פעם המערכות האלה לא הכי מדויקות, או לחלופין מטריות, רק כאשר חסר הרבה אוויר. אז מה בעצם הבעיה בלחץ אוויר נמוך מדי? צריך להבין שככל שלחץ האוויר נמוך יותר, כך הצמיג מתעוות יותר בזמן נסיעה, וזה רע לנו בכל מיני מובנים. למשל, צמיג שמתעוות יותר, מתגלגל פחות בקלות, ובעצם גורם לעלייה בצריכת הדלק של הרכב. אבל יותר חשוב, צמיג שמתעוות יותר, גם מתחמם יותר בזמן הנסיעה. וכדי לבדוק את העניין הזה, החלטנו לעשות ניסוי. הורדנו את לחץ האוויר באחד הצמיגים ל-20 PSI, זה עדיין נראה בסדר, רוב האנשים בכלל לא ישימו לב שחסר להם אוויר באחד הצמיגים, ויצאנו לנסיעה של חצי שעה על כביש מהיר. בסוף הנסיעה נראה את הטמפרטורות על כל אחד מהצמיגים. זה בלחץ האוויר התקין, וזה שמנופח בלחץ נמוך מדי, ונראה את האפקט. אז בואו נבדוק את הטמפרטורה של שני הצמיגים. קודם כל, הצמיג שנופח ב-20 PSI, ועכשיו הצמיג שנופח בלחץ הנכון. ראינו שאחרי חצי שעה בלבד, ובהפרש לחצים לא מאוד גדול, התקבל פער של 4-5 מעלות בטמפרטורת הצמיג. מה בעצם המשמעות של ההבדל הזה? צריך להבין, זה לא רק צריכת הדלק, אלא זה גם מקצר את חיי הצמיג, ובמקרים קיצוניים עלול גם לגרום לכשל פתאומי של הצמיג, או במילים אחרות, התפוצצות. בנהיגה יומיומית ורגועה, כמו שראינו, לחץ האוויר משפיע על צריכת הדלק ועל שחיקת הצמיג. אבל בתמרוני חירום, ההשפעה יכולה להיות הרבה יותר משמעותית. בואו נראה. כדי לבדוק את ההתנהגות בתמרוני חירום, החלטנו לבצע ניסוי סללום, שינויי כיוון דחופים ומהירים. השלב הראשון, נעשה זאת עם צמיגים המנופחים בלחץ, עליו המליץ היצרן. ועכשיו נחזור על אותו תרגיל, אבל עם לחץ אוויר של 20 PSI.
בסללום, מעבר להבדל היכולת, יש גם הבדל משמעותי בתחושה. האוטו פחות מדויק, מאבד שליטה בצורה פחות צפויה, ולכן הוא גם הרבה יותר קשה לשליטה. המסקנות מהניסויים שעשינו היום חד משמעיות. לחץ אוויר נמוך מדי בצמיגים קוראים לצמיג להתחמם יותר בנסיעה ארוכה, מה שמקצר את חייו, ובנוסף, גם לפי ההיגיון וגם לפי מבחנים אחרים שנערכו, מעלה את צריכת הדלק. אבל חשוב יותר, בתמרוני חירום, בלימה חזקה, שינוי נתיב חד, לחץ האוויר הנמוך יותר פוגע בתחושה, בדיוק וביכולת של הרכב להשלים את מהלך הבלימה או הפנייה בשלום, והתוצאה יכולה להיות, במקום רק תמרון מפחיד, תאונה. אז עשו לעצמכם טובה. פעם בשבועיים, שלושה, מקסימום חודש, קחו דקה או שתיים, בדקו את לחץ האוויר במכונית, ואם צריך, השלימו ללחץ הנכון, ועד אז, סעו בזהירות. זה כבר מאוחר מדי ביום.